Haftarah for Perashat Vayelech. Shuba Yisrael ad Adonai Elohecha, ki chashalta ba'avonecha, kehu ammachem divarim, veshubu el Adonai, imru elav, kol tisa'avon vekahtob, unshalema farim sefatenu. Ashur lo yoshi'enu al sus to nirkab velo nomar od Elohenu lema'ase yadenu asher becha yeruham yatom erpa meshubatam ohabim nidabaki shababi mimenu אהיה כתל לישראל, יפרח כשושנה, ויחשר אשף כלבנון. ילכו יונקותיו, ויהי חזית הודו, וריח לו כלבנון. ישובו יושבי בסלו, יחיו דגן, ויפרחו חגפין, זכרו כיין לבנון. אפרים, מלי עוד לעשבים, אני עניתי ואשורנו, אני כבראש רענן, ממני פרייך נמסה. מי חכם ויבין אלה נבון וידעים כי ישרים דרכי אדוני וצדיקים ילכו בם ופושעים יכשלו בם מאל כמוך נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו לא החזיק לעד אפו כי חפש חסד הוא ישוב ירחמנו יכבוש עוונותינו ותשליך במסולות ים כל חטאתם תתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו ממקדם.